מסע כזה של שנים רבות הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבק אותי והיה שם והרגשתי טוב מי זה אלוה ישבתי אז לאחותי אז אומר שכלום לא פשוט וכלום לא מושלם כמו בריאת העולם וכשאימי קראה לי לשוב כי היה לה חשוב לא שמעתי אותה ושוב עשר תחנה בזמן ותראה אותי קורא לך ולכל דבר מצאתי לי תירוץ וליבך נסגר כן, עשיתי שקוף אז לא פלש אנשים שהיו הלכו לדרכם כי כלום לא מושלם ובצומת לא עוד מתפללים תן כוחו לעבוד יום מול כל שונאינו הגדולים אז לא פלא שבכל בר מלא שופכים את הלב צוחקים קניון ביילון, אז באת עליה